הרבה מאוד נחת רבו אמש באי ועידת איפאק, הלובי למען ישראל בוושינגטון, כשניקי היילי, השגרירה שמינה טראמפ לאום, דיברה עליהם. הדברים החמים שהשמיעה הדיפלומטית חסרת הניסיון הדיפלומטי, הפכו אותה לחוכבת מחובקת לא רק שם, אלא גם אצלנו כאן. הנה קטע מהדברים שאמרה. I wear heels. It's not for a fashion statement. It's because if I see something wrong, we're going to kick them every single time. We have a lot of things to talk about. There are a lot of threats to peace and security. But you're not going to take our number one democratic friend in the Middle East and beat up on them. So for anyone that says you can't get anything done at the UN, they need to know there's a new sheriff in town. שני שגרירים לשעבר באום איתנו, רון פרוסאור שנמצא בוושינגטון ודני גילרמן באולפן בתל אביב. ערב טוב לשניכם. תחילה אליך רון, שם בוושינגטון היית באולם כשניקי היילי דיברה, גם אתה התרגשת? גם אני התרגשתי, סוף סוף מישהי שקמה ואומרת את האמת. תראה, תמיד אני חושב שגם דני וגם אני וגם כל שגרירי ארצות הברית באום, כשאתה מגיע למקום הזה עם כל הניסיון שלך ואתה מתחיל לראות מה קורה שם, אתה אומר, לא יאומן כי יסופר, מה זה הדבר הזה? וניקי היילי בגדול רק אומרת את האמת, אומרת, תשמעו, המלך הזה עירום וצריך פשוט להגיד את הדברים כהווייתם, דברים כדורבנות. אני אחרי הנאום שלה גם הלכתי ופגשתי אותה מאחורי הקלעים, ואני אומר לכם, אנחנו מראים עכשיו תמונה שלכם ביחד, כן. מה אמרת לה? היא לעניין, והכי חשוב, יש לה באמת את המוטיבציה לנסות להביא לשינוי שהארגון הזה כל כך זקוק לו. מוטיבציה אמרת יש, עד כמה יש לה את היכולת, דני גילרמן? א', אני מסכים עם רון שהדברים שלה אתמול היו מאוד מרגשים, אני חושב שגם רון יסכים איתי שיש מרחק גדול מאוד בין דברים שנאמרים באיפאק לבין הביצוע שאחר כך. אין כמעט מישהו, כולל ברק אובמה, שלא אמר לבאי איפאק בדיוק את מה שהם רוצים לשמוע. לגבי יכולת הביצוע, אתה יודע, לרון היה מזל, הוא שרת באום עם שתי שגרירות, סוזן רייס וסמנטה פאוור. אני, לחוסר מזלי, שרתתי עם ארבעה שגרירים שונים. ביניהם היה ג'ון בולטון, שהיה אולי הידיד הטוב ביותר שישראל יכלה לקוות בו, אבל גם הוא בימיו של בוש. לא, בזמן ממשל בוש. באמת ידיד אמת שהיה מטלפן באמצע הלילה, מבקש אש על כוחותיו, מניע אותי להיפגש עם אליוט אייברמס כדי שהבית הלבן יכריח את המחמד לפעול אחרת, אבל בסוף האפקטיביות של שגריר או של שגרירה נמדדת א' בקרבה שלו לממשל, ובית ביכולת של הבית הלבן ומחלקת המדינה להגיע להסכמה לגבי מדיניות. אני מאוד מקווה שניקי היילי תשתמש בעקבים שלה כפי שהיא אמרה ותביא לידי שינוי. אני מאוד מאוד סקפטי אם מעבר להטלות ויטו ולאולי כמה פעולות במועצת הביטחון היא תצליח באמת לשנות את התרבות הארגונית של הבניין הזה בשדרה הראשונה, כי בסופו של דבר הבניין הזה מאכלס דיירים שהם העולם שאנחנו חיים בו, ובעולם שאנחנו חיים בו, מה לעשות, יש כמעט התנגדות אוטומטית בלתי מוסרית ורוב אוטומטי בלתי מוסרי נגד ישראל, שגם הגברת היילי לדעתי לא תצליח לשנות אותה. אגב, הרוב האוטומטי הזה שדני מדבר עליו, רון, חלק מן הרוב האוטומטי, לפחות במועצת הביטחון, מצוי בצד של רוסיה, אולי רוסיה מצויה בצד הזה, שזה צד שהקשרים בינו לבין דונלד טראמפ מאוד לא ברורים כרגע. עד כמה להערכתך זה ישפיע על ההתנהלות שם במועצת הביטחון? תראה, זה לא קורה הרבה, אבל אני חולק על ידידי המלומד דני, ואני אסביר למה, מכיוון שבקטע הזה יש פה שילוב שלא רק ניקי היילי, אלא נשיא אמריקאי, והכי חשוב, הקונגרס האמריקאי על שני בתיו, שרואה את זה בגדול כלקחת את כספי המשלם המיסים האמריקאי, במשך שנים נותנים את זה כביכול ל-bad guys, ואני חושב שבעניין הזה יש כאן שילוב. אנחנו גם בהרצליה, במסגרת של הפעולה שלי בנושא של יחסי חוץ,
עובדים על תוכנית לעניין הזה, ואני רואה את התגובה פה בגבעה, כי אני בדיוק עכשיו ערכתי פה כמה פגישות, אני חושב, בעבודה נכונה, עם תוכנית עבודה סדורה, אפשר להביא לשינוי לארגון, ובעצם להגיד למזכ"ל החדש, אדוני היקר, אנחנו נעזור לך, לעזור לעצמך ולארגון, שבאמת יש לו מטרות יפות, אבל שנים כבר לא מממש אותו. אז לא נותר לנו אלא לחכות ולראות את ניקי היילי ברגע האמת, שם במועצת הביטחון, נראה איזה הנחיות היא תקבל מוושינגטון. תודה רבה לשניכם, דני גילרמן ורון פרוסאור, שגרירנו לשעבר באום.